שמעתי איזה מרצה אחד גם היום, הוא מספר שהוא היה באיזה הרצאה ובסיום ההרצאה ניגש אליו איזה אברך אחד. אומר לו האברך, הוא מספר לו שהוא גר בבת ים, הגיע לשם, קנה שם דירה, עבר לבת ים, אזור מעורב. אחרי כמה ימים שהוא גר שם, הוא יורד למטה, הוא מסתובב, יביקור חליפה היה שם איזה יהודי יושב על הספסל בחוץ, מבוגר. הוא עובר שם לידו והוא אומר לו, אתה חושב שאתה יותר דתי ממני? לא הבין מה הוא רוצה. אומר לו, אני הייתי בשואה יותר דתי ממך. אבל היום, אחרי שראיתי את כל מה שראיתי, אני כבר לא יכול להאמין באלוקים חס ושלום. אתה דתי אתה? בוא תסביר לי בבקשה, איפה אלוקים היה בשואה? אז כן, האברך הזה הולך, אין לו מושג, מה, מאיפה הוא נפל עליו זה? הוא הולך ברחוב ההוא, הוא אומר לו, תגיד לי איפה אלוקים היה בשואה? אותו אברך היה בהלם מהמקרה, מהסיטואציה הזאת, הוא לא התכונן לזה, פשוט עמד והתחיל לבכות. עומד ובוכה ובוכה ובוכה. אחרי מספר שניות הזקן הזה קם אליו, ניגש אליו, מחבק אותו. שניהם עומדים באמצע הרחוב ומתחבקים ובוכים חיות נוראות. אנשים עוברים מהצד לא מבינים. אומר במשך כארבע-חמש דקות אנחנו עומדים ומתחבקים ובוכים. אחרי הדקות הארוכות האלה שאנחנו מתחבקים, אנחנו... הוא, הוא הולך אחורה קצת. ממש קרוב אליי הוא עומד והוא מסתכל לי בעיניים ואומר לי תדע לך שאתה ענית לי עכשיו תשובה יותר מכל מי ששאלתי אותו. הלכתי לרבנים, הלכתי לאדמו"רים, הלכתי ושאלתי את כולם את אותו שאלה איפה אלוקים היה בשואה ואף אחד לא הצליח לענות לי ואתה היום ענית לי על השאלה הזאת אתה היום ברגע הזה עכשיו ענית לי על השאלה הזאת ככה הסתיימה הפגישה הזאת. הוא הסתובב והלך. אותו עברך מספר, אין לי מושג מה עניתי מה, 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 מה לו, איזה שאלה עניתי לו. איך עניתי לו על השאלה? עמדנו, התחבקנו ובכינו? מה עניתי לו? היי רבותיי, אחים יקרים, לפעמים אדם שואל שאלה, הוא לא מחפש תשובה, הוא מחפש שיבינו אותו. אנחנו כמה שאנחנו נשמע סיפורים ונצטמרר. ונלך למחנות אושוויץ ונסתכל ונעבור וניכנס לתמונה הזאתי בחיים, לא נוכל להבין מה היה שם. לא נוכל להבין את התופת האיומה הזאתי.